הנה הצצה נדירה לקרב בין צה"ל לחיזבאללה מאז נכנסה הפסקת האש לתוקף. תכירו את מוחמד שיט, פעיל חיזבאללה מכפר קילה ליד מטולה. מהכפר נותרו בעיקר הריסות שמהם מציצים מעט דגלי חיזבאללה, אבל המוטיבציה של מחבלי הארגון עדיין כאן. הנה שיט ביום שבת האחרון מעביר כלי נשק ואפוד מרכב לרכב, ומבחין בכלי הטייס שעוקב אחריו. לרגע הוא וחבריו מתעממים אל מול הכטב"ם של צה"ל, אבל למרות שהם מבינים שהם תחת עינו של חיל האוויר, הם ממשיכים במעשיהם. הנה כאן נראה שיט נושא נשק ובנונשלנטיות מכניס אותו למכונית שבקדמתה תמונתו של מנהיג ארגון הטרור המחוסל חסן נסראללה. הוא נושא עיניים לעבר כלי הטייס בחיוך ספק מזלזל, ספק לא לגמרי מבין את גודל הצרה שנקלע לתוכה. דקות אחר כך הוא פוקד את קברי חבריו המחבלים בלי לדעת שבתוך זמן קצר יצטרף עליהם. שימו לב לכת האקדח שבולטת תחת חולצתו. מפעיל הכטב"ם מתמקד בנשק. וכשחבריו קוראים להתפלל הוא מחביא טיל כתף בהריסות הבניין. זמן קצר אחר כך הוא עולה לרכבו ויוצא אל מחוץ לכפר מבלי לדעת שזו דרכו האחרונה. אחרי שהופלל ובצה"ל הבינו באופן חד משמעי שמדובר במחבל חיזבאללה שעוסק בהתחמשות וחידוש כוחו של הארגון, הזיק משגר לעברו טיל קטלני. לכוחות ההצלה הלבנונים שהגיעו לזירה נותר רק לקבוע את מותו. על אף שהצפון מנסה לחזור לשגרה, התקיפות האלה הפכו עניין יומיומי. ישראל מנסה להשיב את ההרתעה. אמש תקפו מסוקים תשתיות חיזבאללה ליד מטולה, והיום חוסלו מחבלים שזוהו כתצפיתנים בכפר יוחמור בלבנון. אתמול פגע קליע שנורא בהלוויית פעילי חיזבאללה במכונית באביבים. זה הסתיים ללא נפגעים, אבל בחשש של תושבים שלמרות הבטחות פיקוד הצפון, השקט כאן שברירי מתמיד.